השם. באמת היום היה לי ממש קשה להגיע. אבל הגעתי, קבוע זה קבוע. תשמע, באמת, בזמן האחרון אני ומוטי, אנחנו ממש לומדים טוב, ברוך השם, תודה רבה השם שבאמת אני כזה חברותה, באמת. בחור רציני, אנחנו לומדים טוב. אבל בזמן האחרון זה היה קצת מסובך. מה מסובך, נתי? מה, אני בחלום? זה לא חלום, נתי. מה מסובך, נשמה? זה... תראה...